שלום, תודה שחזרתם אליי. שיעור קודם ראינו משפט מאוד חשוב שאמר, וקטורים עצמיים השייכים לערכים עצמיים שונים הם בלתי תלויים לינארית. עכשיו נוכל להשתמש בזה בשביל לנסח תנאי הכרחי ומספיק מספר 2 ללכסון אופרטור. בואו נתחיל. ניזכר בתיאוריה, v מרחב וקטורי מעל f, t מביא ל-V, אופרטור לינארי, v שונה מ-0 ב-v נקרא וקטור עצמי של t, אם קיים סקלר ל-למדה בשדה, כך ש t v שווה ללמדא v. הסקלר למדה נקרא ערך עצמי של t המתאים ל-V. והנה התיאוריה. t לחסין מעל f אם קיים ל-V בסיס b כך שt b אלכסונית. זו ההגדרה. המשפט אמר ש-T לחסין מעל f אם ורק אם קיים ל-V בסיס b המורכב כולו מוקטורים עצמיים של t. המוטיבציה לחפש וקטורים עצמיים לקבלת מטריצה אלכסונית. עבור ערך עצמי למדא, הגדרנו את וי למדא, תת המרחב של וי, שנקרא המרחב העצמי של למדא. ראינו שלמדה שווה 0, הוא ערך עצמי של טים, ורק אם טי לא הפיך. ראינו שהמרחב העצמי של 0 הוא הגרעין של טי. ראינו שווקטורים עצמיים השייכים לערכים עצמיים שונים, הם בלתי תלויים לינארית. ובשיעור הזה נכיר משפט ללכסון אופרטור. משפט מוסף, משפט לכסון מספר 2. אז הנה הניסוח. V מרחב וקטורי מעל לשדה F ממימד N. T מ-V ל-V, אופרטור לינארי. ניקח למדה 1, למדה 2 עד למדה K ב-F, כל הערכים העצמיים השונים של T, עם ריבוי גיאומטרי M1, M2 עד MK בהתאמה. כלומר, למדה 1 ערך עצמי מריבוי גיאומטרי M1, למדה 2 ששונה מלמדה 1. ערך עצמיים, ריבוי גיאומטרי, M2, וכן הלאה. הערכים העצמיים שונים, ואלה הריבועים הגיאומטריים של כל אחד מהם. מה אומר המשפט? המשפט אומר, T לחסין מעל F, אם ורק אם, סכום הריבועים הגיאומטריים שווה ל n M1 ועוד M2 ועוד ועוד MK שווה ל n והנה ההוכחה. לפני שנוכיח, את שני הכיוונים, יש לנו פה עם ורקים, בואו נעשה הכנה קטנה. m1 הוא הריבוי הגיאומטרי של למדא 1. בואו ניקח בסיס ל-v למדא 1, שזה v11 עד v1m1, זוכרים? האינדקס הראשון מצביע על מספר הערך העצמי, האינדקס השני מצביע על מספר הוקטור בבסיס. זה הוקטור הראשון, הוקטור השני, עד m1 וקטורים בבסיס. של המרחב העצמי של למדא אחד. למה עד M 1 כי M 1 הוא הריבוי הגיאומטרי. עכשיו נעשה את אותו דבר לשני. בסיס ל-v 2, ה-2, האינדקס 2 שמופיע ראשון, זה האינדקס של הערך העצמי, והאינדקס השני סופר כמה וקטורים יש לי בבסיס. וכן הלאה, ממשיכים עד הערך העצמי האחרון למדא k מריבוי MK, והנה בסיס למרחב העצמי של v למדא k. עכשיו, איחוד הבסיסים הוא קבוצה בלתי תלויה, זה בדיוק מה שהוכחנו בשיעור הקודם. שאם אני אקח איחוד של הקבוצות האלה, ואני אייצר לי קבוצה אחת גדולה שבה יש M1 ועוד M2 ועוד ועוד MK וקטורים עצמיים, הקבוצה הזו היא בלתי תלויה ליניארית, זה מה שראינו. ולכן, אני יודעת ש-M1 ועוד M2 ועוד MK, יש... שם m1 ועוד mk וקטורים עצמיים בלתי תלויים, אומר לי אם כך, שהסכום קטן או שווה מ-n. למה? כי n זה המימד של v. יותר מ-n בלתי תלויים ב-v אי אפשר למצוא. אני מצאתי m1 ועוד m2 ועוד mk, ולכן לא מצאתי יותר מ-n וקטורים עצמיים בלתי תלויים לינארית, כל אחד עם הערך העצמי שלו. עכשיו ניגש להוכיח את המשפט, כשאנחנו כבר יודעים שהסכום הזה קטן או שווה מ-N, אבל המשפט אומר ש-T מאלף, אם ורק אם, הסכום שווה בדיוק ל-N. עכשיו בואו נוכיח כאמור את המשפט. אז שוב בואו נזכר מה יש לנו, ל1 עד ל1 K זה כל הערכים העצמיים השונים של T שנמצאים בשדה, הריבוי הגיאומטרי של כל אחד m 1 עד NK בהתאמה, וכמובן, אנחנו רוצים להוכיח לחסין אם ורק אם הסכום שווה n, כשאנחנו כבר יודעים שהסכום קטן או שווה מ-n. אז הנה הכיוון הראשון, נתון ש-t לחסין מעל f, צריך להוכיח שהסכום שווה ל-n. אז נסתכל בנתון, הנתון ש-t לחסין אומר מה, מה ההגדרה של לחסין, קיים בסיס u1, u2 עד un, בסיס b, המורכב כולו מוקטורים עצמיים של t, כמובן זו לא ההגדרה, זה המשפט, לחסין אם ורק אם יש בסיס של וקטורים עצמיים. אז הנה לנו בסיס של וקטורים עצמיים. לכן, UJ שייך ל-v, למד, i עבור איזה שהוא i בין 1 ל-k, כלומר, כל אחד מהווקטורים האלה הוא איזשהו וקטור עצמי. מאחר ואלה וקטורים עצמיים, הם חייבים להימצא באחד מהמרחבים העצמיים. u1 נמצא באיזשהו מרחב עצמי, לאו דווקא של למדא 1 אני לא יודעת איזה. ולכן, u1 יימצא באיזשהו v למדאי, u2 יימצא באיזשהו v למדאי. כל אחד מהם נמצא באיזשהו מרחב עצמי. מאחר ומצאנו אין וקטורים עצמיים בלתי תלויים, כי יש לי בסיס. אם אין וקטורים והם כולם וקטורים עצמיים, מה אני יכולה ללמוד מזה? אני לומדת מזה שהסכום גדול או שווה מ-N. בכל מרחב עצמי יש לי ריבוי גיאומטרי M כלשהו. פה אני יכולה למצוא M1, פה אני יכולה למצוא M2, פה אני יכולה למצוא MK. עכשיו, לקחתי אין בלתי תלויים וכל אחד שיבצתי באחת הקבוצות. לכן הסכום הוא מינימום אין, כי אין כבר הצלחתי לשבץ. יכול להיות שיש יותר, כי לא בטוח שלכל אחד מהם יש פה נציג. ולכן הסכום גדול או שווה מ-n. רגע, הסכום גדול או שווה מ-n, מצד שני הסכום קטן או שווה מ-n, ולכן אין ברירה. הסכום m1 ועוד mk חייב להיות שווה ל-n. נעבור לכיוון השני. בכיוון השני, אני יודעת כבר שסכום הריבועים הגיאומטריים שווה ל-n. מה אני רוצה להוכיח? רוצה להוכיח ש-t לחסין מעל f. טוב, אז איחוד הבסיסים של המרחבים העצמיים הוא קבוצה בתל. כלומר, אני אקח לכל ערך עצמי בסיס למרחב העצמי. אני אכתוב את הכל ביחד, יהיו לי... וקטורים בלתי תלויים לינארית. כלומר, אני יודעת ש-M1 ועוד M2 ועוד MK, כמות הוקטורים בקבוצה הבטל שלי שווה ל-N, זה נתון. ולכן בעצם מה יש לי? יש לי N וקטורים בטל. אה, N וקטורים בטל, שהם וקטורים עצמיים, הם בסיס. למה? כי דים V שווה ל-N. ולכן מצאתי שאיחוד הבסיסים הוא בסיס של וקטורים עצמיים. יש לי בסיס שמורכב כולו מבקטורים עצמיים. איך אני יודעת שהוא בסיס של v? יש לי n, וכל n בתל הם בסיס. טוב, אם כך, אם מצאנו בסיס של v שמורכב כולו מבקטורים עצמיים, אני יודעת ש-t לחסין מעל f, וסיימנו גם את הכיוון השני. עכשיו, בואו נראה דוגמה. סוף סוף דוגמה עם פולינומים. מזמן לא ראינו דוגמאות עם פולינומים. אני לוקחת t מ-r2x ל-r2x, אופרטור ליניארי שמוגדר על ידי t של a ועוד BX ועוד cx בריבוע שווה a ועוד 2 b, a ועוד 2 b כפול x ועוד a ועוד 2 b כפול x בריבוע. אפשר לראות שממד התמונה הוא 1. תוציאו A ועוד 2B החוצה ותקבלו A ועוד 2B כפול 1 ועוד X ועוד X בריבוע. זה פורס את התמונה, הוא בטל, מימד התמונה הוא 1. אם מימד התמונה הוא 1, והמימד של התחום הוא 3, מימד הגרעין יוצא 2, משפט המימדים השני. ולכן T לא הפיך. אם T לא הפיך, למדא 1 שווה 0, הוא ערך עצמי. ומה זה ריבוי גיאומטרי? מאחר ואנחנו יודעים מהו המרחב העצמי של 0, זה הגרעין. אז הגרעין הוא ממימד 2, ולכן הריבוי הגיאומטרי של למדא 1, כלומר m1 הוא 2. עכשיו בואו נחשב, נקרה שוב, אנחנו מנחשים את t של 1 ועוד x ועוד x בריבוע. תציבו a, b וc שווים ל-1 ותקבלו. A, 1 ועוד 2 זה 3, 1 ועוד 2, 3, 1 ועוד 2, 3, ונקבל ש-T של 1 ועוד X ועוד X בריבוע שווה ל-3 ועוד 3X ועוד 3X בריבוע. כמובן, תוציאו 3 החוצה ותקבלו ש-T של 1 ועוד X ועוד X בריבוע שווה ל-3 פעמים 1 ועוד X ועוד X בריבוע. מסקנה? 1 ועוד X ועוד X בריבוע הוא וקטור עצמי של T עם ערך עצמי 3. ולכן למדה 2 ששווה ל-3 הוא ערך עצמי מריבוי גיאומטרי גדול שווה 1. למה גדול שווה 1? אני מצאתי וקטור עצמי 1. לא יודעת אם יש עוד 1. 1 כבר מצאתי. עכשיו, אנחנו יודעים אם כך ש-m1 ועוד m2, m1 שווה ל-2, m2 גדול שווה 1, אז הסכום גדול או שווה מ-2 ועוד 1 שזה 3. אבל רגע, כבר אמרנו בלי קשר, שהסכום הריבועים הגיאומטריים קטן או שווה שלוש, כי הייחוד הוא קבוצה בטל במרחב ממימד שלוש, ולכן הסכום קטן או שווה שלוש, גדול או שווה, קטן או שווה, מקבלים ש-M1 ועוד M2 שווה ל-3. 3 זה בדיוק המימד של V, של R2X, ולכן T לחסין. מצאנו שסכום הריבועים הגיאומטריים שווה למימד של v, ולכן t לחסין. מה זה אומר לחסין? קיים בסיס b של v, כך שהמטריצה המייצגת היא אלכסונית. אני יכולה לקחת בסיס של וקטורים עצמיים, לבנות מייצגת, ואני כבר יודעת מה המייצגת, היא מטריצה אלכסונית. ויותר מזה, אני גם יודעת מה יש לבעל החסון. בעל באלכסון, הערכים עצמיים של t. אתם זוכרים איך בנינו? הערכים העצמיים של T עומדים באלכסון, כבר ראינו דוגמאות של זה מקודם. אה, אתה שואל כמה פעמים כל ערך עצמי מופיע באלכסון, נכון. אני יודעת שבאלכסון, יהיו לי המספרים 0 ו-3. אבל כמה פעמים אני אכתוב את 0 וכמה פעמים אני אכתוב את 3? הרי יש לי שני ערכים עצמיים שונים והמטריצה שלי היא מסדר 3 על 3, כי המימד של V הוא 3. כמה פעמים אני שמה כל אחד? שאלה מצוינת. הנה התשובה. כשאני אקח בסיס, ל-0 יהיו שני נציגים בבסיס. ל-3 יהיה נציג אחד בבסיס. ולכן, 0 יופיע פעמיים באלכסון ו-3 פעם אחת באלכסון. ולכן התשובה לשאלה היא שהם יופיעו מספר המופעים של כל ערך עצמי באלכסון הוא לפי הריבוי הגיאומטרי. ולכן המטריצה המייצגת לפי בסיס של וקטורים עצמיים, גם אם לא כתבתי את הבסיס עצמו, אני כבר יודעת איך היא תיראה. 0, 0, 3 באלכסון, בהנחה שבניתי את הבסיס כך שהווקטור הראשון הוא וקטור עצמי של 0, הווקטור השני הוא וקטור עצמי של 0, והווקטור השלישי הוא וקטור עצמי של 3. ולכן המייצגת תצא אלכסונית שבה אפס אפס זהו חברים, סיימנו להפעם, ניפגש בשיעור הבא. תודה רבה לכם.